יש איזו הרצאה כזאת של מיילס דייוויס על פיור נוט. הוא אומר שהוא מאוהב ברמזור. אתה יכול להתחבר לזה, לא? כן, כן, ברור. הוא עושה על גיטרה רמזור ואומר, וואו, זה עולם. יש הרבה גיטרים שיש להם סאונד ויש להם ניגון. ואצלך יש פיור נוט, אין מצב שאתה נוגע בצליל והכוונה שלו לא יוצאת עד החוץ.